אוקיי, את לא רוצה לעשות את אני פותחת את הסודה. חומץ. אמא הראתה לנו אתמול איך פותחים. שנייה. אמא תתערב, תעשה פה התערבות. לא. פותחים. אנחנו שמים סודה. שתייה. חומץ. איזה ריח מסריח. כן. נכון. בגלל זה אמא לא מחזיקה את זה באופן קבוע בבית. בגלל זה קנית את זה במיוחד. ופה אבקת סודה לשתייה. לא לפתוח יותר. עם כפית? עם כפית. כן, עם כפית. צריך להלביש. לא, אבל קודם את שמה את הסודה, לא? כן. תחזיקי לאמא ככה. בסדר. קחי כפית. אני לוקחת. שימי. כפית. כזאתי. שמים בתוך הכפפה? ועוד, כן. כפית, 2 כפיות. לא 3. 3 כפיות. ועוד כפית כזאת. אוקיי. 2 כפיות רגילות וכפית אחת קדושה. קדושה מאוד. סוגרת. אפשר גם לשים 2 כפיות קדושות. כן. אני סוגרת את אבקת סודה. אבקת. אתם שומעים טוב? אבקת לשתייה. זה אחד הדברים המסריחים. נכון? נכון. זה קצת מסריח. אתם יכולים לעשות את זה בית, אני לא אומרת שלא. אני רק אומרת שזה מסריח. אני מלבישה את זה על הראש, את הכפפה. עכשיו את עושה ככה שכל הסודה על השתייה תיפול. מפוררת אותם. ממש מפוררת אותם טוב. לא נראה לי שמת מספיק סודה לשתייה. מתנפח לנו. יפה. זה מתנפח. אפשר לעשות עם זה שלום. אפשר כיף, אני רוצה כיף. אפשר לעשות עם זה משחקים. ואפשר לנפח את זה, ואת זה אני רוצה להשאיר ככה. אולי לתמיד? אני לא חושבת שזה לתמיד, אני חושבת שבאיזשהו לא שלב... מעריכים את זה אפילו. אמא רוצה את הכוס הזו. לא, באיזשהו שלב אני מאמינה שאחרי שהסודה תימאס לחלוטין, ההשפעה תיעלם של הגז. עכשיו הגז נפלט כתוצאה מהערבוב של הסודה עם החומץ, נוצר איזשהו גז. לא יודעת איזה, אבל נוצר. ברגע שהסודה תימאס כבר לא יהיה יותר. אולי נשים עוד קצת ואז זה כזה יש. כן, ואז זה יתפוצץ